שלום רב, סרטון זה בא לעזור לך להפיק את המקסימום מאתר אילדקס. תהליך הרישום מתחיל מרישום שמו של בית העסק בעברית ובאנגלית. יש להקפיד על הכללים הבאים. שם בשפה העברית צריך לכלול רק אותיות בעברית, ללא נקודות, סימנים שונים, או אותיות בשפות אחרות. שם בשפה האנגלית צריך לכלול רק אותיות באנגלית, ללא נקודות, סימנים שונים, או אותיות בשפות אחרות. השם באנגלית צריך להיות תואם לשם בעברית. אסור להשתמש בשמות של חברות אחרות, בשל זכויות יוצרים. בשלב השני, צריך לרשום את פרטי ההתקשרות לצורך יצירת קשר עם העסק. טלפון, פקס, כתובת אתר האינטרנט או כתובת המייל. בשלב השלישי, צריך לרשום תחומי פעילות. הכנס תחומי פעילות מופרדים בפסיקים ולחץ על המשך. תתקבל רשימה של קטגוריות הקיימות באתר. יש לבחור מן הרשימה את אלו המתאימות ביותר לעסק שלך, ולאחר מכן ללחוץ על כפתור המשך. בשלב הרביעי והאחרון צריך לבחור אזורי מתן שירות. בחר אותם בקפדנות רבה. ניתן לבחור אזור שלם, ערים נבחרות באזור, או ערים באזורים שונים. אין לבחור אזורים בהם העסק לא מסוגל לספק שירותים. מומלץ למלא כמה שיותר פרטים על העסק, בכדי להעשיר את הידע המוצע ללקוח. טקסט קצר אודות החברה, תמונת לוגו, תמונות של העסק או המוצרים, וידאו ועוד. כמו כן, כדאי לכתוב ולעדכן חדשות אודות החברה, מבצעים, מאמרים וכו'. זכור, תוכן עשיר מושך יותר גולשים. תודה שבחרת באילדקס ובהצלחה.